עימות בין נתניהו לממשל האמריקני. ביידן, על פי הפרסומים, בשיחת טלפון קשה, אמר לראש הממשלה בין היתר, cut the bullshit, תפסיק עם הבולשיט. שלום לדוקטור דן דייקר. ערב טוב. ערב טוב. טוב, אנחנו לא יודעים מה נכון, מה לא נכון בפרסומים האלה. אנחנו מצטטים את זה עם סימן שאלה, אבל ברור שמה שמעניין את האמריקנים זה לסגור את האירוע הזה. קודם כל, זה לא פעם ראשונה שמילים קשות כאלה קרו. אנחנו זוכרים במשל אובמה שהם אמרו צ'יקן שיט, זה כדווח נגד נתניהו, בקשר לתקוף את איראן, לא לתקוף את איראן. אז זאת לא פעם ראשונה, אבל מה שברור, מה שברור, איילה, יש פה פער עצום בין ההבנה של ממשל ביידן ומדינת ישראל, איך מדינת ישראל צריך להגן על עצמה. ביידן רוצה שקט. ביידן רוצה מורשת שאין לו. בריחה מאפגניסטן, יש לו את מלחמה רוסיה-אוקראינה שהוא שדיין בעיצומה. והיום הוא לא רוצה עוד מלחמה במזרח תיכון, והוא חושב שנתניהו הרס את השלום עכשיו שלו כאן, בזה שמדינת ישראל שינתה קצת את הכיוון שלה והורידה שלושה מנהיגי טרור בתוך כמה ימים. לא, אבל השאלה, תראה, מצד אחד יש את השיח הזה, מצד שני, ארצות הברית מקדמת משחטת לפה ומתכוונת לסייע באופן משמעותי. נכון שזה אינטרס אמריקאי יותר מאשר איזה אינטרס ישראלי, כדי שלא יהיה פה מלחמת עולם שלישית. אבל עדיין זה גם משהו שמגן עלינו. בוא נשים לב לשפה של בלינקן וגם של בכירים אחרים. להגן על ישראל, אנחנו שולחים כלים כדי להגן על ישראל מפינת מתקפה איראנית. אנחנו שמענו את בלינקן שאיתו אני למדתי באוניברסיטה לפני 500 שנים בהרווארד. אנחנו היינו באותו, כן, 1980, 1984. אתה גם זה? כן, היינו חברים בעצם אז. ובלינקן אומר, כאילו בפומבי, אנחנו לא היינו חלק של המתקפה נגד חניה. כן. עכשיו, זה בעייתי מאוד, כי זה בדיוק מה שאיראן רוצה לשמוע. המשטר רוצה לשמוע, אמריקה מבטא ביקורת נגד ישראל, או מבטא... אבל האיראנים לא מאמינים שזה נכון, האקסקיוז הזה, שאמריקה לא הייתה בסוד העניין של חיסול הנייה. הם לא מאמינים לזה. אז זה לא משנה מה בלינקן אומר בכל רם. האיראנים אומרים, לא יכול להיות שמהלך כזה דרמטי, אם הוא נעשה על ידי ישראל, נעשה בלי ידע של האמריקנים. אז זה לא משנה מה. אבל אני יותר מעניין אותי עכשיו שאמרת שלמדת עם בלינקן. תספר לנו עליו קצת. בלינקן, קודם כל... קודם כל, מי העתיק ממי? אתה ממנו או ממך? קודם כל, המשפחות, אנחנו מכירים היטב שנים רבות. הוא בא ממשפחה מאוד מבוססת בניו יורק, אבא שלו היה בבנקאי, הוא בעצמו ג'נטלמן אמיתי, דובר צרפתי, למד בפריס. יפה. גדל עם אימא שלו וגם אבא הורג שלו בפריס. באפר איסייד או באפר וסייד? אפר איסייד מאוד. אבל והוא מבין לגמרי מה זה אנטישמיות. זוכר שדיברנו בשבוע הראשון של השנה א' באוניברסיטה בעניין הזה, אבל אני חושב שהוא פשוט, עם כל הכבוד, לא מבין את מזרח תיכון. ואני חושב אתה חושב שהוא מחובר מאוד לאובמה והוא מוביל אותו בחשיבה שלו? כן, תראה, הוא היה בין הכי קרובים לביידן, שהוא היה סגן הנשיא לאובמה, ואנחנו, סגן הנשיא לממשל אובמה, ואנחנו רואים היום את המשך המדיניות של אובמה. זה בדיוק מה שנקרא progressive foreign policy, מדיניות חוץ הפרוגרסיבי, שאומר, מה אני עשיתי, או מה בעלי ברית עשו כדי לגרום את האויב לשנוא אותי. זה בדיוק אני אעשה בצורה הכי דיכוטומית, שיכולה לעשות חטא למציאות. יהודים בארצות הברית, שיודעים שבלי מדינת ישראל יהודית חזקה, אין כלום ליהודים בעולם, ויהודים אחרים בארצות הברית, שזה לוקח אותי גם ללימודי ארצות הברית על ה... שבשבילם זה אנחנו נטל. אנחנו ברדן על הכתפיים שלהם. זה כמו שהייתה משלחת בשואה, שהייתה בדרך לבית הלבן, ואז הם עצרו, כי הם ידעו כבר שיש חיסולים של היהודים שם, והם עצרו ואמרו, לא, לא נגיד לאמריקה להתערב, שלא נהיה warmongers. זה פרק שלם על הסיפור הזה. אז זה כזה בגדול. זה נכון. יש פה, אני חושב, מבחינת הזהות היהודי-אמריקאית, יש להם בעיה עצומה.
שהם יותר ויותר רואים את עצמם כאיזושהי קהילה שהיא נפרדת מישראל, שהיא לא חלק, היא לא מזדהה, כמו שרנסקי אמר לא מזמן, שבעצם העוגן של הזהות היהודי היום, מאז שנות 50, זה מדינת ישראל. והם לא מרגישים... חלק וחלק. חלק וחלק. חלק וחלק. חלק וחלק. תודה, דוקטור דן דייקר. נמשיך עוד על הבלינקן. ישאלי אותו על אונרה, הוא מומחה גדול. כן, על אונרה, נקסט טיים. יצא לנו לעבוד ביחד קצת. מצוין. אנחנו זוכרים אותו מ-IBI News.